שרגא וקסלר, ואתה טוען, זה קורה הרבה יותר מוקדם. ישנה אפשרות שזה קורה הרבה יותר מוקדם, ממש בחיים העובריים שלנו. אנחנו יודעים שמין האדם... תנסביר חסיד התיאוריה הביולוגית. נאמר כך, מין האדם אנחנו יודעים לא נקבע רק על ידי הכרומוזומים, כלומר לא רק XY ו-XX, ישנם עוד גורמים, בין השאר גורמים הורמונליים. ואנחנו יודעים שעד גיל 5-6 שבועות העובר מצויד במערכות כפולות, זאת אומרת הוא יכול להיות גם בעל איברי מין פנימיים וחיצוניים נשיים וגם זכריים. וכמות ההורמונים והעיתוי של ההפרשה שלהם קובעת איזה איברי מין יתפתחו. ואנחנו יודעים מתופעות שקיימות בטבע, שאם למשל הורמונים זכריים לא מופרשים בכלל, ייתכן פרט שהוא יהיה XY, עם איברי מין פנימיים וחיצוניים נשיים לחלוטין. לעומת זאת אנחנו יודעים, שאם יהיה איחור קל מאוד בהפרשת ההורמונים, אז איברי המין הפנימיים והחיצוניים יהיו זכריים לגמרי. מה זה איחור קל מאוד? דקה, 2, יום? שבוע, למשל. בשבוע אחד נקבעת הזהות המינית של האדם. ואז המוח יקבל תבנית שונה מהתבנית הזכרית המקובלת. זו אפשרות. הדר נמיר, הוא טוען שמשהו אצלכם לקוי, גנטית לפחות. אני לא מסכימה. עד עכשיו נעשו הרבה מאוד מחקרים בתחום, גם בתחום הביולוגי, ואני חושבת שצריך להיזהר מאוד עם המחקרים האלה. א', הם נעשו בדרך כלל קבוצות מאוד קטנות באוכלוסייה. אם אני אזכיר את המחקר האחרון עם המוח השונה, זה בסך הכל נעשה על 20 גברים שנפטרו מאיידס כדרך אגב. בנוסף לזה, הזהירות צריכה להידרש, משום שרוב המחקרים שאתה מציין הופרחו אחרי 2, 3 או 5 על ידי מחקרים אחרים. אין שום מחקר היום שמאשש את התיאוריה הביולוגית. את מקבלת את המחקרים האחרים שרון פרן ציין? ההסבר הזה? רון פרן הספיק בינתיים לציין רק תיאוריה פסיכולוגית אחת, ומעניין שאתה עצרת דווקא עוד פעם בתיאוריה הפרוידיאנית הקלאסית, שכרגיל מאשימים בה את האם או את האב בהוויה שלנו. וזו תיאוריה שדי עבד עליה כלח ממחקרים רחבים שנעשו באוכלוסיות שלא באו לטיפול, באוכלוסיות רחבות כמו בערים שונות. אולי רון ירצה להמשיך לגבי תיאוריות אחרות. אני לא יודע אם יהיה לנו זמן לדיון אקדמי, הייתי רוצה אולי... בכל מקרה רק לומר היא זה שכל כ5 או 10 שנים יש אופנה אחרת לגרסה מדוע אנשים הם לסביות והומוסקסואלים, והאופנה הקיימת היום היא אופנה שמשלבת על שילוב של תכונות שונות, כשהיא ספציפית לכל אינדיבידואל ואינדיבידואל. אילן שיינפלד, איזה מהתיאוריות אתה מקבל? אני הייתי דוגל בתיאוריה מאוד פשוטה, שהדבר החשוב ביותר זה שאני אהיה מאושר. שזה ממש לא מעניין אותי מה קרה לזה, אם אני XY או XZ, או אם איחרו בדקה או ברבע דקה או ב3 שניות ברגע ש-X מרוצה או Y מרוצה, לא מעניין אותך X או Z. זה כל כך חסר עניין ומטופש, כלומר, מה שחשוב זה דבר אחד מאוד פשוט. לשמוח במה שאני, לחיות כמיטב הווייתי, ולוותר גם על החיפושים הגנטיים, זאת אומרת ההורמונאז' וגם על החיפושים של האשמים, כי פשוט אין. מירה, מה קורה לילד בגיל ההתבגרות כשהוא מתחיל להתלבט בזהותו המינית? בגיל ההתבגרות, כשהזהות המינית עדיין לא מגובשת, יש לפעמים, גם אצל בנים וגם אצל בנות, התנסויות ראשוניות של מיניות עם בני אותו מין. התנסויות מעשיות. גם פנטזיות וגם התנסויות מעשיות. בנים לפעמים מעוניינים בצוותא ומגיעים לריגוש מיני, בנות מלטפות אחת השנייה. יש פנטזיות מיניות? בטח, מיד יגידו. מישהו מוכן להודות פה? בנות מלטפות אחת את השנייה, מפנטזות אחת על השנייה. ילדים מאוד מודאגים מזה, אבל צריך לציין שלעיתים קרובות ההתנסויות האלה חולפות בעוד בשלב יותר מאוחר, בלי להשאיר כלום. אצל חלק גדול מהאנשים, ומאוד חשוב שהילדים לא ירגישו רגשי אשמה, ולא ישימו על עצמם טאג של הומוסקסואלים, כי זה יכול להיות... אם אני מפנטז על בן מיני בגיל 13 או 14, זה לא אומר יכול להיות. זה יכול להיות, אבל זה בטוח שכדאי שתקבל איזושהי תמיכה, לגיטימציה, מישהו לברר איתו את הנושא הזה, אבל גם שתדע שחלק גדול עושים מפנטזים ומתנסים, ואחר כך הופכים להיות דוקטור וקסלר, אם ההורמון שלך לא הגיע בזמן לאותו מקום, אותו ילד עובר יהפוך להומוסקסואל בגיל 13? לפי התיאוריה הביולוגית שלך? זו תיאוריה שלא מוכחת ב100%, כך שזה רק בשלב זה רק תיאוריה. יחד עם זאת, כך למשל תופעה כמו, תופעות אחרות בטבע, כמו איתרות למשל. לא בהכרח, מי שמבחינה ראשונית הוא אמור להיות איתר, אכן הוא איתר בסיכומו של דבר. ישנם לסביבה הרבה מאוד השפעות על הביטוי החיצוני בסיכומו של דבר של הפרט. רגע, דוב, אתה שם לב שכל הזמן אנחנו מדברים פה על מין נמשך, מתלטף, מעונן. מה עם חיי הרגש שלנו? דווקא בניסיון שלי ומשל הרבה מאוד נשים לסביות, אנחנו בכלל התאהבנו בנשים. והנושא המיני בא הרבה יותר מאוחר. אולי בגלל החינוך החברתי בכלל, בנות צעירות מגיבות אחרת מאשר בנים צעירים. כלומר, הנטייה לחשוב שהומוסקסואליות זה
קודם כל, מין היא לא ודאי. נכונה לפי מה שאת גורסת. בוודאי שלא, זה מוריד מהאנושיות שלנו. הנה הם, הקבוצה הזאת, לסביות והומואים, מין, אני ארשה לעצמי לסוטי מין, או כל מה שחשוב להם זה מין. אנחנו אנשים שלמים, וכמו שאילן ציין, יש בינינו כאלה וכאלה, אבל אני חושבת שצריך להדגיש קודם כל את כל המערך השלם. יש בינינו גם מטרים, אגב. יש יתרים, אומר אילן שיינפלד. אני רוצה להגיד רפי יעקבי, נער שמתלבט בהתלבטות הזו שמאירה דיברה עליה, וחושב שהנה הוא עומד להיות הומוסקסואל, אתה לא היית אומר לו, לך עם זה, תהיה שלם עם עצמך? תראה, אני בכלל לא הייתי מתייחס לא לסיבות, לא ביולוגיות ולא פסיכולוגיות. חשוב לי שנער או נערה בגיל ההתבגרות יהיה להם את החופש לעצב את הזהות שלהם. אז אם הייתי... בא אליך נער כזה, אומר לך, אדוני הפסיכולוג, אני מתלבט, חושב שאני הומוסקסואל, מה אתה אומר לו? שוב, אני אומר, מזה שאני, נאמר, בא לי לחלל בחליל, זה לא עושה אותי לחלילן, לא עושה אותי לפסיכולוג אם אני חומד את הפסיכולוגיה. לוקח שנים לעצב זהות. כלומר, בשבילי, האבחון של הומוסקסואל בגיל התבגרות הוא לגמרי דבר מגושם ודי מטופש. כלומר, אם הוא אכן ילך על המסלול הזה במשך השנים הבאות, יתנסה בזה, יתיידד ויאהב וייצור קשרים עם בני מינו, הוא אכן יהפוך עם הזמן להומוסקסואל. אתה תנסה לעצור אותו בשלב הזה? שוב, זה תלוי. לומר לו, חדל לך, אתה לא תהיה הומוסקסואל? אם אתה מתייחס לנער ממש, כן, נער ממש. ושהוא היה נגיש לאיזשהו משא ומתן, אז יכול להיות שהייתי מנסה להציע לו, כדי לתת לעצמו זכות בחירה, שהוא יפתח יכולת שתיתן לו זכות בחירה. כלומר, אם הוא יכול גם אישה וגם גבר, הוא באמת יכול לבחור לעצמו בסופו של דבר, עם מה בסופו של דבר הוא מתבטא יותר טוב. אדם נמיר, מה אתה היית לא, עושה? אתה מציג את זה שוב, כאילו אנחנו חיים באיזשהו ואקום. כולנו נמצאים בתוך המכבש החברתי שמטיף ליחסים הטרוסקסואליים, ואני מבטיחה לך שמיעוט שבמיעוט שבינינו לא התנסה ביחסים הטרוסקסואליים, או ביחסים עמוקים כאלה או אחרים, לא רק יחסי מין. ובכל זאת, כנראה בעבור השנים אנחנו לסביות והומוסקסואלים. השאלה מה יקרה אם לא יהיה את המכבש החברתי הזה, ואיך אנחנו נרגיש, ואם אנחנו נצטרך לסבול כל כך הרבה שנים בדרך. אנחנו מיד נדבר על המכבש החברתי. שרון גרשוני רצתה לומר לך משהו. יש כאן שתי נקודות שמתפספסות. אחת היא שכל המחקרים, עם כל הכבוד להם, ושעוד לא נגמרו, השאלה אם הם לא משמשים איזושהי מטרה פוליטית. את רוצה להציג את זהותך או שכולם כבר יודעים? אני שרון ואני לסבית, נעים מאוד. בעניין הזה אני פה בכל אופן. כן. אז הם כן משמשים איזושהי מטרה פוליטית, ואני לא חושבת שאני צריכה לקבל איזושהי לגיטימציה מאף אחד, ולא משום מדען לגבי מי אני ומה אני, ואם זה עושה אותי יותר בסדר או פחות בסדר, עם כל הכבוד למדע. והמדע הוא מאוד פוליטי בזמן האחרון. ובקשר לעיצוב אישיות, באותה מידה אני יכולה לשאול כמה התנסויות עשה בן אדם שהגיע למסקנה שהוא הטרוסקסואל, או אישה שהגיעה למסקנה ואולי שהיא לתת לו את האפשרות הטרוסקסואלית. לבחור בהומוסקסואל. למה שלא יבואו ויתנו לבן אדם את האפשרות? בבקשה, תנסה, למה לא לוקחים נוער הטרוסקסואלי ונותנים לו את האפשרות, תראה ותבחר. העובדה היא שיש איזושהי דחיפה לאיזשהו כיוון מסוים, והעובדה היא שלא מציגים לנו את כל האפשרות כדי לעצב את האישיות שלנו. זה בעיקר היחס של החברה. מיד נדבר על היחס של החברה, לא לפני שנראה קטע אחד שהכין לנו הבמאי שלנו, דני ולין, שיצא עם צוות אכפת לי לרחוב לשאול מה דעתו של הרחוב, של הישראלי, להומוסקסואליות. אם היית צריך לקבל עובד חדש לעבודה, והיה נודע לך מראש שהוא הומוסקסואל או לסבית, איך היית מתייחס לעניין? זה לא מעניין אותי מה הוא עושה בשעות הפנויות שלו. אם הוא עובד כרגיל והוא עובד טוב, אין סיבה שלא נקבל אותו. יש לי איזה, בוא נגיד, גישה קצת אני לא מבין איך אפשר להיות הומו לסבי, משהו כזה. זאת אומרת, אני לא מבין את זה, מכיוון שאני לא כזה, אז קשה לי להבין איך אפשר להיות כזה. אבל אם הוא עונה לדרישות שלו במסעדה שלי, אין שום בעיה. אין שום בעיה, אין שום מניעה לקבל אותו לעבודה בגלל שהוא הומו או לסבי. מה האסוציאציה הראשונה, או הדבר הראשון שאתה חושב, שמישהו מזכיר הומוסקסואל או לסבית? מה זה עושה לך? אני אישית זה עושה לי לא טוב, כי אישית זה מגעיל אותי, אבל זה החיים שלהם, עוד פעם אני אומר לך, שיעשו מה שהם חושבים. העדפה מינית זה כל אדם ויש לו את העדפה מינית שלו, אין לי שום בעיה בקשר לזה. עד שהוא שומר את זה בצניעות ואצלו. האם היית מקבל מישהו לעבודה, אם היית יודע מראש שהוא הומוסקסואל? אישית אני לא. אתה יכול להסביר למה? יש לי דחייה מהאנשים האלה. את האמת,
זאת אומרת, אני סולד מהעניין של הומוסקסואל. לא יודע, אני בהרגשה שלי תמיד, לסבית אני מקבל, אבל הומוסקסואל אני לא מקבל. התלמידים לא מתייחסים בצורה, כמו שהדור הישן, הם מתייחסים לזה בצורה טבעית יותר, מאשר אנחנו, מניסיוני בהוראה. אם יש לנו מורה כאילו זכר ואני בכל זאת בת, זה לא משנה לי כאילו אם יש לי מורה שהוא גבר. אז למה שישנה לי כאילו אם יש לי מורה שהיא לסבית, כמו שאין לי מערכת של... אין מתח מיני בין מורה לתלמידה, לרוב, אז גם לא צריך להיות מתח מיני בין מורה לסבית לתלמידה. אם אני יודע שהמורה הזה הוא טוב, והוא מגיש אותי לבגרות, מה אכפת לי בעצם מה הוא? טוב ומה? זה לא משנה. לא. לי יש חברים שהם הומוסקסואלים ולסביים, אז אני לא חושבת שאני אכעס אם גם לילדים שלי יהיו. ספר לי בבקשה על התגובה הראשונית במקרה שנודע לך שהבן או הבת שלך מפתחים נטיות לכיוון הזה. אני באותו רגע אני אהיה בשוק, אבל לאחר התקררות מה שנקרא, אני אברר אם זה באמת המצב שהוא לא יכול לסגת, ואז אני צריך באותו מסגרת שהוא חי בו להיות חבר שלו, יחד עם זה להקשיב לו, לשמוע אותו, אבל אם יהיה אולי שמש סיכוי שאולי זה בא דרך איזה אנשים מסוימים, אני אנסה להניע אותו מהקטע שבחיים שלו, של המסגרת שהוא נמצא, ולהביא אותו לחיים יותר, כמו שאני רואה אותם, יותר חיים נורמליים. חבר הכנסת הרב יצחק לוי, אתה יושב כאן כבר רבע שעה ולא קופץ. מה זה אומר? שינית את דעותיך? לא, אני כבר חודשיים שומע את כל הדיבורים האלה, אז התרגלתי. כן? כבר מקבל אותם, מכניס אותם לכנסת? לא, אני הכנסתי אותם לכנסת. מישהו אחר הכנס אותם לכנסת. אני לא יודע אם יש לקבל או לא לקבל, כי יש פה מציאות ויש פה עובדות. אנחנו לא מדברים על קבלת דברים או לא, מדברים על התייחסות. אני מוכן לומר איך אני מתייחס לעניין. ואיך אתה מתייחס להומוסקסואליות? מחלה? חריגה מהטבע, סטייה מהטבע. כלומר, אנחנו רואים את זה בבירור, כיוון שהרוב הם הטרוסקסואלים והמיעוט הם הומוסקסואלים. סטייה מינית? סטייה רגשית, סטייה מינית, לא רק מינית. הם סוטי מין כמו שאותם אלה שבאים בפארק ופותחים את המעיל וסוגרים ובורחים? אותו סוג של סטייה מינית? אתה יודע מה, בכל סטייה יש דרגות. והסטייה הזאת היא סטייה מאוד מורכבת, היא גם סטייה רגשית, היא לא רק סטייה מינית. כלומר, ההתאהבות בבן מינך זה לא דבר ששייך רק להומוסקסואלים. כל אדם אוהב את אביו או את אחיו וכדומה, אבל זו התאהבות מסוג אחר לגמרי. וההתאהבות הזאת מסוג אחר לגמרי, היא התאהבות שהטבע קבע, חוקי הטבע קבעו שהיא התאהבות הטרוסקסואלית. אבל יש חריגים, יש כל מיני חריגים. יש מי שירצה לענות לך. אז יש גם חריגים בנושא הזה. הרב לוי, נוגה פה. צריך לקבל אותם עם חריגותם, אבל צריך לדעת שהם חריגים. לא לתת לגיטימציה ולא לעודד ולא לפתוח, לא להגיד פה תנסו, כמו שאנחנו לא לוקחים תופעות חריגות, אומרים לכל אחד בוא תנסה להיות חריג. ברור, נוגה פה רוצה להסתער עליך. כן, נוגה. אני לא יודעת, אני חושבת שזאת סטייה מבורכת. אם כן, באגב הטבע, אני לא יודעת מי המציא את החוקים האלה. תבוא לחצר שלנו, תראה חתולים. זכר מגלה את מיניותו על מי הוא מתאמן על כל מה שזז בתור חתול, וגם כשהוא בוגר. וראיתי את זה אצל חיות אחרות, יש עדויות אחרות, אם זה נקרא טבע, כן, אם אנחנו טבע האדם. אבל מעולם זה לא... אני תמיד ידעתי שאני צודקת. שאני לא כמו, אבל שאני צודקת. זה שאת אומרת שאת לא כמו, זה סימן שבאמת את מודע שאת חריג, אז זה לא עניין פה של צדק או לא צדק. אנחנו לא מעמידים לבית משפט, אנחנו לא עושים פה שום משפט של צדק, אנחנו מציינים תופעה, אבל אם היא חריג, השאלה האם לתקן את דרכיה. אני לא יודע אם אפשר לתקן או לא. השאלה האמיתית היא, אם אנחנו לוקחים צעירים שמחפשים זהות מינית, ואנחנו יודעים שהצעירים האלה יכולים להיות כך או אחרת, כי הדברים הם לא כל כך ברורים בגיל צעיר, והעידוד החברתי יכול באמת להביא לצעיר להיות או הומוסקסואלי או הטרוסקסואלי. האם אנחנו באים ונותנים לגיטימציה גמורה, ואנחנו אומרים, אדרבה, הכל פתוח, תהיו מה שאתם רוצים, ואנחנו מראש משדרים ואומרים, פה מדובר בקבוצה חריגה, אז אם טוב לה ואם מאושרת, אז שיהיה רב לה. נורא נוח לך. יהיה לרב. נורא נוח לך להציג את זה כקבוצה שקיימת, ויש את כל השאר. זאת אומרת, ילדים ובני נוער הם מראש לא הומוסקסואלים ולא לסביות, הם נולדים הטרוסקסואלים וכולי. ומשהו קורה להם. ויש איזושהי קבוצה של הומוסקסואלים ולסביות שהגיעו מאיזשהו מקום אחר. כך היא המציאות. העובדה היא שאני גדלתי בחברה שהיא לגמרי הטרוסקסואלית. אני לא ראיתי לסבית והומוסקסואל בחיים שלי, גם כשאני כבר ראיתי לסבית. את מאשרת את דבריי. זאת אומרת שזה לא שאם אתה מחנך נוער להיות הומוסקסואל או מטיף לנוער להיות הומוסקסואל או לסבית, אז הם הומוסקסואלים או לסביות. עובדה שאני לא קיבלתי שום חינוך או שום הטפה כזאת ואני כזאת. היא נותנת
אומרת הרב לוי, דווקא בגלל שהם לא נחשפו לתופעה והגיעו, זה אומר שאולי משהו אצלנו. זה לא כך. בדרך כלל, בכל תופעה ובכל עניין ובכל חריגה, יש אנשים שנולדים חריגים והם יהיו כאלה, ויש אנשים שנמצאים בגבול ונמצאים באמצע, תשאלו את הפסיכולוגים, לא להכניס אותם לכנסת. להכניס אותם לכנסת, כן, השאלה לצורך מה? אם אדם, אם יבוא הומוסקסואל או לסבית, יהיו חברת כנסת, אז בסדר, בחרו אותה, היא חברת כנסת. לבוא ולעשות כנס ולהגיד, אנחנו נותנים לכם לגיטימציה שלמה, ונדאג לכם למשכנתאות, בנושא הזה מספיק עסקנו בתקופה ההיא, אתה זוכר. לכן אני אומר עובדה שיש צורך, כי אין משכנתאות. ההסכמה החברתית היא מאוד חשובה כאן, לגבי ההתייחסות... ואין הסכמה חברתית. לדעתי... לא צריכה להיות. נכון. עוד אחד שלא רוצה הסכמה חברתית, נכון? מי אדוני? שי בלומנטל, נציג ארגון הורים ארצי. ואתה אומר לא לתת לגיטימציה לתופעה, לא להגיד להם, זה בסדר לילדים האלה, אם אתם מרגישים הומוסקסואלים, לכו עם זה, היו מה שאתם. נהפוך הוא. אני חושב שהתהליך צריך להיות הרבה יותר מוקדם. ומקובל עליי דבריו של חבר הכנסת הרב יצחק לוי, שכולנו נולדים הטרוסקסואלים, ואם ניתנת לגיטימציה בחברה אבל לא נתלה, והנה הם כאלה. לא, ברגע שניתנת לגיטימציה, שמעודדים את הדבר הזה ומדברים עליו, אז בין הנוער שמחפש את הזהות המינית שלו... ומה לעשות לאותו בן נוער שחושב שהוא הומוסקסואל? אותו בן נוער שחושב, יש טיפול פסיכולוגי, ושמענו פה את הפסיכולוגים, שאומרים שיש טיפול לעניין הזה. תסלח לי על השאלה האישית, אם אתה מגלה שבנך מגלה נטיות הומוסקסואליות, מה אתה עושה עם זה? נתן לו את כל הטיפול שרק אפשר כדי... ואם הוא מתעקש בכל זאת, אבא לא אוהב בנות. לא אוהב בנות. זו שאלה מאוד לא פרית, זאת אומרת, אתה שואל אותי שאלה היפותטית. יש לי בשבילך תשובה. על פניו, אני אומר עוד פעם, בצורה הברורה ביותר, אני רואה בזה חריגה, שצריך לטפל בה מי שהילד הוא קטן. דבורה לוז. כן. את גילית שהבן שלך הוא הומוסקסואל. הוא אמר לי. ומה אמרת לו? זה היה לי מאוד קשה בהתחלה, מאוד הצטערתי, מפני שהחיים שלהם יותר קשים. הם מיעוט והם מיעוט נרדף. שלחת אותו ישר לטיפול? שאלתי אותו אם הוא בטוח בנטייה שלו. הוא אמר שלא. הוא הלך לכמה שיחות עם פסיכולוג, והפסיכולוג אמר לי בפגישה הראשונה, אני לא אתקן לך את הילד, אבל אני אעזור לו למצוא את הנטייה האמיתית שלו. וברגע שהוא עזר לו למצוא את הנטייה האמיתית שלו, שהיא הומוסקסואל, אנחנו הלכנו איתו לאורך כל הדרך. אני מאוד שמחה שהוא הומוסקסואל מאושר. הייתי מעדיפה שיהיה הטרוסקסואל, כי זה היה יותר קל לו בחיים, וגם הוא היה מעדיף את זה. היו לך נכדים ממנו? יש לי נכדים מילדים אחרים, ואני מצטערת שאין לי נכדים שלו, אבל אולי עוד יהיו, אינני יודעת. יכולים להיות, אבל אני מוכרחה לענות לרב לוי. זאת לא בחירה, הבחירה היא אם לחיות את חייך האמיתיים, או לשחק כל הזמן, להעמיד פנים. עכשיו, סליחה, עוד דבר, אני מוכרחה להגיד, מספר ההתאבדויות של בני נוער הומוסקסואלים הוא פי 3 מבני נוער רגילים. ולמה לדעתך? מפני שההורים אומרים מה שאדון שי אמר. הרב לוי, זה מסוכן מאוד מה שאומרת הגברת לוז, שאולי בגלל החוסר הלגיטימיות שיש לתופעה, אנשים מתאבדים. תראה, אנחנו לא צריכים לרדוף אף אחד, כמו שאנחנו לא רודפים אף חריג. אסור לרדוף, בדיוק הפוך, צריך להתייחס בסבלנות ובאהבה וברצון ובהבנה, אבל מכאן ועד לבוא... אבל לא בהבנה לתופעה הזאת. לא, בהבנה לאותו חריג, אבל לא בהבנה שהתופעה היא תופעה לגיטימית. כלומר, אם יש אפשרות לבוא ולכוון ילד שהוא לא יהיה הומוסקסואל, עדיף העניין, אם לא, אז לא. רון פרן, אפשר לכוון ילד שלא יהיה הומוסקסואל? יש הרבה ילדים כבר לא הומוסקסואלים בעצמם, ודיברו כאן כמה מהם. אין שום הוכחה שהם נעשים יותר הומואים מאחרים. אני הייתי רוצה להתייחס. יהודים הם חריגים בעולם, סטטיסטית. וגם יתרים הם חריגים בעולם, סטטיסטית. וגם גאונים הם חריגים בעולם, סטטיסטית. עדיין אף אחד לא עושה עם זה שום דבר. אני חושב שאנחנו נוגעים כאן בתופעה, שאולי אם תיתן לי אחר כך לדבר על זה, היא תופעה של הומופוביה. והומופוביה היא דבר נכון, אנשים מפחדים מדבר שונה, מהומוסקסואלית. הומופוביה יש לה הגדרה שאומרת שיש לזה איזה פחד לא רציונלי, מכל מה שקשור בהומוסקסואליות. יכול להיות הרב לוי יש את זה? אני לא יודע, אני על סמך דבר כזה לא קובע כלום. הוא הולך אחרי תוכנית. אבל מה שהייתי רוצה לומר זה שהפחד הזה הוא לגיטימי. גם אני יכול לקבל את האנשים עם פחדים, כי אני חושב שפחדים זה דבר נכון. אבל כאשר פחד יניע את הרב לוי להחליט מחר שההומוסקסואליות תהיה לא חוקית, בגלל הפחד שלו שהוא יחליט לעשות דברים שישפיעו על אנשים, למנוע מהם זכויות, אז יש לי בעיה עם הפחד. שרון גרשוני, לילד הומוסקסואל, או ילד שחושב שהוא הומוסקסואל, קשה בבית הספר? יותר קשה מלאחרים?
מניסיוני קשה, מכיוון שהמצב שנוצר הוא שכזה ילד נמצא בבידוד גמור. אגב, תשים לב שאין כאן בני נוער הומוסקסואלים או לסביות, ואני ארשה לעצמי להגיד שכן הציעו לאנשים לבוא, ויש הרבה כאלה, ושהם בחרו לא לבוא, וכנראה שבצדק, וכנראה שהם לא מרגישים בטוחים, ולצערי הרב, וכנראה שבצדק. גם להומוסקסואלים מבוגרים הציעו לבוא, והיה קשה להם לבוא. גם אלה שבאו, היה קשה להם לבוא, אני מודה לכם שבאתם בכל זאת. אני הייתי רוצה לנצל את ההזדמנות שיש לנו כאן תלמידים, לא תמיד זה נעשה במערכת החינוך, ולסביות, הומוסקסואלים מוצרים. אולי לאפשר לכם לשאול כמה שאלות. יש כמה שאלות שהייתם רוצים להפנות להומוסקסואלים והלסביות שנמצאים כאן? כן. כן, בבקשה. רציתי לשאול את נוגה שאלה. אם ייתנו לך לאמץ ילדה, והילדה הזאת, איך תחנכי אותה? איך תתמודדי עם הבעיות שיהיו לה בהתבגרות שלה? הרי זה בכל אופן לא מקובל בחברה שלנו. כן, אני ארוץ אליה, כי לנוגה אין מיקרופון. כן. עד שהילדה הזו שתהיה בריאה, תגדל, כבר אולי זה מקובל הרבה יותר. כי הפחד הולך ומתמוסס. ככל שנרבה לדבר, יגלו שהאחוזים באוכלוסייה הם הרבה יותר ממה שבעצם התכוונו המחקרים. ולגדל ילד, מגדלים אותו, אני חושבת, כמו כל בן אנוש. לא בטוח שיאפשרו לך לגדל ילד או ילדה, או לפחות לאמץ. אפשר, אני עדיין מסוגלת לעשות את הרפרודוקציה בעצמי, כן? ו-some of my very best friends הם... מוכנים. לא, הם גם אימהות ואבות לילדים. האנשים הם הומואים, מה לעשות? הייתי רוצה עוד שאלות לשמוע, כן. את מי? למה? לא משנה לי, אותך. מה גרם לך לבוא לפה, להיחשף ככה לפני כולם ולספר? כן, אנולה. אני לא נחשפתי פה, אני נחשפתי כבר לפני הרבה שנים. זה היה בעקבות מחזה שהעליתי עם ידידתי נוגה אשת, שעסק במפורש ביציאה מהארון של נערה, של אישה צעירה. עצם היותי פה הוא לא בשביל להיחשף, כי הדבר די ברור, הוא כדי להביע תמיכה ולהראות שאנחנו אנשים לא חריגים. אני עצמי אולי יכולה לראות כאנשים חובשי כיפות כחריגים. בעיניי זה החריגות שקיימת בארץ. אז להביע תמיכה ולראות שאנחנו מן היישוב ופעילים וטובים וחכמים ונבונים. עוד שאלה, כן. אתה רצית לשאול? בבקשה. יש לנו כאן את אופיר שעדיין לא הגענו אליו שהוא הומוסקסואל, ואת מושיקו, אתה רוצה לשאול? אם היא אומרת שהיא לסבית, והיא אומרת שזה הדרך שבאמת צריך לחיות, היא אמרה הרגע, וכולנו חריגים, זה לא אתי, זה לא... קשה להגיד כזה דבר, שהרוב טועה והיא צודקת. היא מסתכלת על זה בדרך... אני לא בטוח שזה מה שהיא אמרה. היא אמרה... כן. לא, זה לא מה שהיא אמרה. כן, בואי תתקני את מה ש... לא, זה לא מה שאמרתי, אני צודקת ואתם טועים. לא, אני צודקת בדרכי שלי, ותאמין לי, זה עלה לי מיטב נעוריי, מיטב בחרותי, אפשר לומר. זה שעכשיו אני שאננה ונינוחה, כי אני כבר בגיל שאפשר להתחיל ליהנות מהחיים. אין לך משהו נגד הטרוסקסואל. אם יש לי משהו, אקמול, לא. לא, אבל את לא פוסלת את דרכו של הרוב. לא, מה זה הרוב? אני גם לא מקבלת את הרוב הזה, כי מהיכרותך עם בני אנוש, אתה חבר שלהם, אתה יודע שבכל אחד חבויים דברים אחרים, זה לא אומר שאם אדם נשוי, אם הוא בעל משפחה, אם הוא אב לילדים... את היית ממליצה להתנסות. לא, לא הייתי ממליצה שום דבר, כל אחד ימצא את דרכו. מה אני פה ועדה, להמליץ? לא. יש לנו שם שאלות? דוב, רגע, עוד דבר לגבי... דוב, שנייה, להתעכב עוד על העניין של דעת הרוב, הם צודקים. אני דווקא כן אשווה את זה ליהודים וליהודים בגולה. היהודים בגולה נרדפים, והצורה שמדכאים יהודים בגולה היא מאוד דומה לצורה שמדכאים הומוסקסואלים, כי לא רואים מישהו ישר שהוא יהודי מלבד אם הוא בוחר לחבוש כיפה. ותחשוב, כמה שנים אמרו על יהודים שהם שותים דם של ילדים קטנים ועושים מהם מצות לפסח, וכל מיני רדיפות שונות ומשונות. זאת אומרת, לא תמיד דעת הרוב היא נכונה. צריך להכיר את המיעוט הזה, צריך לראות מי הוא, מה אורחות חייו, ואז אולי אפשר לגבש דעה קצת יותר הגיונית. אני רוצה בכל זאת להכניס עוד שאלה. יש לי משהו להעיר. רציתי לשאול את אופיר. אופיר כאן, כן. איך הקטע של הצבא נכנס בכל הסיפור הזה? מה זאת אומרת? איך הוא הסתדר בצבא, איך קיבלו אותו, אם הוא נחשף לפני או אחרי? בין הבנים, אתה אומר. בין הבנים. אופיר, אתה עם מיקרופון? כן, יש לי. אוקיי. זה לא כל כך פשוט בצבא. א', מפני שישנה תופעה של הומוסקסואלית בצבא, בכל הדרגות, אבל זה לא כל כך קל להיחשף, מפני שהאווירה היא מאוד אינטימית בין גברים, ואינטימיות בין גברים זה מושג די רחב, די מאוד לא ברור.
מתקלחים ביחד, עירומים ביחד, ישנים ביחד, מפנטזים ביחד, נלחמים ביחד. הם ידעו עליך שאתה הומו בצבא? אני הייתי 7 אפשר שנים... להגיד הומו? כן, בוודאי. כי בדרך כלל זה כללה. זה לא כללה, זה אני. הייתי עם בחורה 7 שנים. אני יצאתי, די התלבטתי בעצם בזהות המינית שלי, ונמשך גם לגברים וגם לנשים, והייתי 7 שנים עם אישה, ורק אחרי 7 שנים טובות החלטתי שעכשיו אני אתחיל 7 שנים טובות אחרות עם בחור. והיה לי לא קל בצבא, אבל להגיד לך שסבלתי? לא סבלתי, התגברתי על הבעיות. לומדים להכיר בערך עצמך, ולומדים לזהות את עצמך מתוך הכלל, וחיים עם זה בסדר. טוב, אנחנו נעבור, מיד נעבור לחלק הבא, שהוא איך מתמודדת מערכת החינוך עם ההומוסקסואליות. לא לפני שנראה קטע מההצגה מלאכים באמריקה של תיאטרון הקאמרי, שמועלת ממש בימים אלה, עוסקת בנושא עצמו. שחקנים בקטע הזה, עמי טראוב ודוב נבון, הבמה היה שמואל אספרי. בואו נראה. בוקר טוב. בוקר טוב, אדוני. סליחה, אני מצטער, אני לא יודע איך קוראים לך. אין לך מה להתאמץ, אני רק קלדן, סתם אפס. ג'ו פיט, אני עובד עם השופט ווילסון. כן, אני יודע את זה, עורך דין פיט, מנהל הלשכה. אתה בסדר? כן, תודה, אתה נחמד. אני לא כל כך נחמד. מה? לא כל כך נחמד, לא משנה. אתה בטוח שאתה... החיים מסריחים, החיים האלה מסריחים מחרה. מה יש לך? רכבת בגרביונים. סליחה? כלום, תשכח מזה, אני מודה לך שאלת. טוב. זה באמת נחמד מצדך. תסלח לי, אני מצטער. החבר שלי חולה. אני מצטער לשמוע. כן, כן, טוב, זה באמת נחמד מצדך. 3 מהחברים שלך נכנסו לכאן ואתה הראשון שהתייחס. האחרים רק פתחו את הדלת, ראו אותי וברחו. אני מקווה שהם מתו להשתין. הם פשוט לא רצו להפריע לך. עורכי דין, רגניסטים, מצ'ואיסטים, מסריחים, חסרי לב. אתה קצת מגזים. מה מגזים? חסרי לב, מצ'ואיסטים, רגניסטים, עורכי דין, מה מגזים? אני בעצמי הצבעתי לרגן. באמת? פעמיים? פעמיים? מה אתה אומר? הומו רפובליקני. סליחה? כלום. אני לא... אשכח מזה. רפובליקני? לא רפובליקני או... מה? לא הומו, אני לא הומו. סליחה. פשוט היה נדמה לי. מה? טוב, לפעמים אתה יכול לדעת לפי איך שהבן אדם נשמע אני מתכוון, אתה נשמע כמו... לא, אני לא. כמו מה? כמו רפובליקני. מה, באמת? אני נשמע כמו... מה? כמו רפובליקני או... ואני נשמע? נשמע כמו מה? נשמע כמו... כמו... על מה אתה מדבר? אני התבלבלתי. כן. קוראים לי לואיס. אבל כל החברים שלי קוראים לי לואיז. אני עובד במחלקת עיבוד תמלילים. תודה על הנייר טואלט. תגיד לי גם אחרי זה. כן, כך בהצגה מלאכים באמריקה של התיאטרון הקאמרי. ועכשיו במערכת החינוך. חווה ברנע, שמייצגת כאן את משרד החינוך. נו, מה אתם עושים במערכת החינוך? יש לנו תוכנית מזה שנים בחינוך מיני וחינוך לחיי משפחה. חלק מהתוכנית הזאת זה הנושא של הומוסקסואליות. אני מוכרחה להעיר כמה הערות אם תרשה לי, ישבתי ושמעתי את הדברים שעלו כאן. ברשותך אם תוכלי להתמקד במערכת החינוך. אני אתמקד. שרון דיברה על מכבש הטרוסקסואלי, וזה קצת ככה הפריע לי, אני מוכרחה לומר, מפני שכל הנושא של מיניות הוא בהחלט נושא מאוד מאוד רחב, כשחלק ממנו זה ההומוסקסואליות. רק חלק ממנו, וזה דבר שצריך לזכור אותו. הומוסקסואליות, גם ההומוסקסואלים אומרים, זאת לא בחירה, זה לא שמעמידים בפנייך את כל האפשרויות, ואת או אתה תבחרו. מה אתם עושים כדי לעודד את התלמידים שחושבים שזה הם, כדי להתמודד עם העניין? מה אתם עושים כדי ללמד או לפתוח בפני החברה האחרת, ההטרוסקסואלית, התלמידים, את התופעה הזו? אם אתם עושים. אנחנו עושים, זה מאוד תלוי במנחים עצמם. אני רוצה לומר שהנושא הוא בהחלט לא פשוט, הוא בהחלט נושא מורכב, הוא נושא קשה. אבל עושים, את אומרת. עושים, כאן שמענו אנשים מבוגרים יותר. רגע, בואי נשאל, הייתי רוצה לשאול, עושים, מקרי, מדגם מקרי. אצל מי בבית הספר דיברו על הומוסקסואליות? אצל כולכם? אצלנו באנקורי עשו פעילות במסגרת זכויות הפרט, והביאו לנו זוגות של הומו ולסביות, והם דיברו נורא בפתיחות, והם
הם הביעו את עצמם נורא יפה, וזה שינה אצל הרבה תלמידים אצלנו את הדעות שלהם בקשר להומואים ולסביות. אדר, זה נשמע בסדר שמערכת החינוך מתמודדת עם העניין. אנקורי הוא בית ספר פרטי פחות או יותר. אני מציעה שתעבור אולי לקצה השני לתלמידים מבתי ספר אחרים, ונשמע כמה הם שמעו. בתי ספר, מקרי, אצלכם? אני אשמח לשמוע ש... אצלנו אני לא זוכרת, כאילו, שדיברנו על איזה... לא זוכרת. אצל מי עוד לא? מי לא? לא דיברו. אצלנו בבית ספר ממש לא דיברו, לא הזכרו את הנושא הזה, לפחות עד עכשיו, אני לא יודע, אולי בשנתיים שנשארו... מישהו ביקש לדבר על הנושא הזה ולא... אתם ביקשתם? כן, כי לדעתי צריך לדבר על זה, זה כאילו, זה תופעה בחברה, אז לדעתי צריך לדבר על זה, כי אחרת לא יהיה פתיחות... ולא דיברו. לא דיברו. עוד מישהי שעשתה מאמצים מאוד עיקשים לעסוק בנושא, עבודה אני רואה, אפשר לשלוף את זה? כן. עבודת גמר בסוציולוגיה, השתלבותם של הומוסקסואלים בחברה, מגישה מיכל שמש. מה עלה לך להגיע לעבודה הזו? מה עשית בשביל לעשות את העבודה הזו? טוב, דבר ראשון, זאת אומרת, לפני, אצלי בבית ספר לא דיברו. אנחנו דיברנו בכיתה שאני הזמנתי באופן פרטי, לא במסגרת בית ספרית, רק לכיתה שלי, את מושיקו רוזנבאום, לעשות הרצאה בכיתה ספציפית, וזה היה פשוט בעקבות העבודה. עכשיו, בבית ספר בשיעורי חינוך מיני אני כבר לומדת קרוב ל-12 שנה, עדיין עד היום לא שמעתי על נושא ההומוסקסואליות בחינוך מיני. אבל גם לשכנע את המנחים לאשר לך את העבודה, לקח לך מאמץ, נכון? לא את בית ספר, זאת אומרת, המחנכת מאוד תמכה וגם המנהל, הוא עזר והוא נתן את האודיטוריום. היו יותר מהמפקחים מעל, היו בעיות. היו בעיות. להכניס את ההומוסקסואליות לבית הספר. יש לי משהו להעיר, רגע, וזה משהו שזה שוב פעם מתפספס ונגרר. העובדה היא שאני עובדה שאני לסבית, זאת אומרת, העובדה היא שזה לא שדיברו איתי וזה לא שחינכו אותי וזה לא שבשיעורי חינוך מיני אני קיבלתי את האופציה להיות לסבית ובחרתי, והעובדה היא שאני כזאת. והעובדה היא שזה שדיברו עם אני לא זוכרת את שמך, עם מיכל, וזה שמושיקו בא, זה לא אומר שהכיתה שלה הם הומוסקסואלים ולסביות. אבל מה זה אומר שהם יהפכו לכאלה אחר כך. וזה אומר, מה שזה אומר זה שהם יודעים יותר על זה שזה קיים. וההורים שלי היו יודעים יותר אם היו מדברים איתם. והחברים שלי היו יודעים יותר, והמורים שלי היו יודעים יותר. וזה היה מאפשר לי לחיות בצורה הרבה יותר קלה. זה היה מאפשר לאנשים לקבל אותי. שרון, להכניס כדי שאחרים ידעו על זה, כדי שההומוסקסואלים הפוטנציאליים בני הנוער אולי יוכלו להרגיש טוב יותר עם עצמם, והשחרים יהיו פתוחים אליהם. מה אתה אומר? מי אדוני? שמי אשר, אני מורה בתיכון אורון רחובות. אני חושב שמערכת החינוך לא מתמודדת בצורה מספקת עם הנושא הזה של הומוסקסואלים. א', המורים שלא מרגישים בנוח עם הנושא הזה של חינוך מיני, יכולים לומר שלא נוח להם להתמודד עם זה, ואז הם משתחררים מזה. ומאידך, לדעתי, לא מדברים על זה מספיק בנושא של זכויות הפרט וזכויות האזרח, וכאן נושא ההומוסקסואליזם נופל בין הכיסאות. אבל צריך לדבר על זה. צריך לדבר על ההומוסקסואלים והלסביות, כמו שדבורה אמרה, כמיעוט שהוא מיעוט נרדף לדעתי. לדבר על זה או לא? אני לא הייתי אומר שצריך לדבר על זה, כי אם לא מדברים על הדבר הזה, זה לא בא לאנשים. אם אתה למשל אומר לבן אדם, אל תיכנס. למשל, אתה נותן לו דוגמה, אתה אומר לו, אל תיכנס לפה, אז דווקא הוא נכנס, אבל אם אתה לא אומר לו מראש, הוא לא נכנס. אוקיי, אם אומרים שזה לא קיים, אז זה לא יהיה קיים, אתה אומר. ודאי שזה לא צריך להיות קיים. העובדה היא שאף אחד לא אמר לי להיכנס או לא להיכנס. סליחה שנייה, העובדה שבחינוך הדתי, בוא נגיד, ויש פה ושם כמה, שבוא נגיד שבכל עדה ועם, יש בו איזה משהו צדדי. אני רוצה לברוח שנייה. אילן פיינברג, אתה אומר יותר מזה. שרון גרשוני בכנסת, אני שמעתי אותה אומרת, מעולם לא ראיתי את ג'ק אנד ג'יל, או דן ודנה, את דנה ורמה בספרים, רק דן ודנה, ג'ק אנד ג'יל בספרים. ואתה אומר, להכניס את זה לכל מקצועות הלימוד, לא רק הרצאה הומוסקסואלים. טוב, שאתה כבר אומר לי מה אני אומר, זה יותר מאוד. מה שאני חושב שהעוול שנעשה כאן לנושא של ההומוסקסואליות הוא שזה עדיין מתמקד כאן במיניות, ולכל יותר בנושא של זכויות. ולא לזו הכוונה שלנו כאשר אנחנו מדברים על כך שאנחנו מעוניינים להכניס את ההומוסקסואליות למערכת החינוך. אני אתן לך דוגמה, שירה עברית, שזה התחום שלי, נכתבה שירה עברית הומוסקסואלית מאז המקרא, דרך שירת ימי הביניים ועד ימינו. מעולם לא לימדו את זה, לא כגוש וגם לא ביחידים. עכשיו, יושבת כאן משוררת חשובה,
שאני מאוד אוהב אותה, דליה רביקוביץ'. אתה ממש משגר אותי כמו כדורגל לשם. כן, שאחד משיריה המאוד אהובים עליי, שמלמדים בבתי הספר, זה השיר חמדה. שיר מלא אירוטיות, שהמורות תמיד מלמדות אותו בשמחה רבה. ואני שואל, למה מלמדים שיר של חמדה? אני מאוד שמח שמלמדים את השיר חמדה. למה לא מלמדים גם שיר של חמד? כלומר, של תשוקה הומואירוטית, ויש כאלה. לא חמדה גם חמד. כן, של משוררים רבים. תן לי להעביר את הכדור אל דליה רביקוביץ', משוררת. שרון רוצה שיהיה גם לא רק ג'ק אנד ג'יל, אלא גם דנה נאמה ליד דרמה. משהו כזה? העובדה היא שבארצות הברית יש 2 ספרים שהם חובה עכשיו. שרון, שנייה, בואי ניתן לדליה רביקוביץ' להגיב. כן, להכניס לספרי הלימוד. אני חושבת ששרון היא פה בעצם הדמות הכי מקוטבת לי, משום שכל היתר נשמעו לי די מתונים. אני גם די הופתעתי מהמתינות היחסית של הרב לוי. ואני חושבת שכל השינוי המדהים הזה בדעת הקהל בעצם קרה בגלל הכנס שיזמה יעל דיין. שהפירות שלו הם כבר עכשיו, אולי גם התוכנית הזאת שלך, בעצם בעביקותה. למה אילן שיינפלד יפנה אותי אלייך? לא להכניס את השירה ההומוסקסואלית אל מערכת החינוך? אני לא יודעת, אני נשאר קצת פעורת פה, משום שאני נדהמת שזה כך. זאת אומרת, בכל מה שנוגע לזכויות אזרח, זכויות פוליטיות, הזכות להילמד, זה דבר שהוא מעבר לכל ויכוח. כן. זאת אומרת, גם אני, שאני אולי לא מתפעלת מהמיליטנטיות של חלק מההומוסקסואלים, ואני לא חושבת שצריך לתמוך במטרה שלהם להפוך לרוב, או להכחיש כמותם שהם בכלל מיעוט, להגיד שבעצם כולנו הומוסקסואלים לטנטיים, ורק שנמצא את עצמנו. אני מחזיר אותך בכל זאת לעניין שאנחנו ניסינו לעסוק בו. ספרי הלימוד למשל, להכניס לספרי הלימוד? תלוי באיזה גיל. אני חושבת שבגיל של כיתה א' לא, משום שבאותו גיל השאלה הרלוונטית היא איך באתי לעולם. אבל בגיל שבו אנשים קוראים ספרות, ודאי שספרות הומוסקסואלית, לא יכולה להיות... דליה רביקוביץ', תודה. אנחנו ממש לפני סיכום. לא, אדר, אין לנו זמן להעמיק מכיוון שתכף חותכים אותנו מהמסך. אבל כל הזמן מציגים פה הומוסקסואליות כמשהו שאפשר לעשות לו מיסיונריות ולהשפיע על אנשים אחרים. זה לא כך. אי אפשר לעודד הומוסקסואליות. אני רוצה בכל זאת לסכם את הדיון. שרגא וקסנר, לדעתך, כמי שצופה... חברים, בואו נרגע קצת. וכמי שצופה בכל הדיון הזה, לאן לדעתך העניין עולה מבחינת החברה שלנו? לאן אנחנו עומדים להגיע? לפתיחות יתר, הסתגרות? אומרים שזה קיים, כמו שאף אחד לא מעודד אותך. לדעתי לפתיחות יתר, ואם נזכר כמה שנים אחורנית, כשדיברו על נושא חינוך מיני, אז ניתן לראות תהליכים שהתרחשו בארצות הברית. למשל שם, היה חשש גדול מלהכניס קונדומטים לבתי ספר, והיה חשש גדול מלהכניס אינפורמציה בחינוך מיני לתוך בתי הספר. פתיחות יתר בעתיד. חששו שאם ידברו על זה, יעשו את זה יותר. והמציאות תפחה לפנים. גם פה אני מאמין. ידברו על זה יותר, יותר ידע יהיה. לא בטוח שיהיה יותר מעשה, אבל יותר ידע יהיה ויותר ליברליות כלפי כל האנשים בחברה. אם תרמנו במשהו להבנת התופעה, אנחנו שמחים. חובה קטנה לפני סיום. הקו הלבן, זהו הדר נמיר, קו שפועל לטובת מי? לסביות, הומוסקסואלים, ביסקסואלים, משפחות וידידים, ואני מדגישה לכל הקשת הזאת, זה קו תמיכה, שצריכים עזרה. לאו דווקא עזרה שרוצים לשתף, גם בחוויות קשות וגם בחוויות טובות. בואו נראה מה מספר הטלפון של הקו הלבן, אם ייתנו לי לראות אותו גם, לא. הנה, 292-797, הקו הלבן הזה פועל בימים א', ג', ד', ה', בין השעות 7:30 ל-11:30 בלילה. תודה רבה, עד כאן אכפת לי בנושא הזה. אפשר לנסות להתקשר עכשיו, ייתכן שיש תורנים. כן, מי רצה לומר משהו? לתוכנית. כן. אתה אומר, בוא נגיד שאתה מגיע למצב שחנוך הנער על פי דרכו. כן. גם שאלה. כן, מי עוד רצה להתייחס ועוד לא להתייחס? עוד פעם. לא צריך לעודד הדבר הזה, בכלל לא צריך. דבר שאסור לעודד אותו, הם אומרים לשכוב ילדים לספרות. מה זה לעודד ילד להיות הומו? אוקיי. שרון, את שמעת אותו? למה לעודד ילד? מה זה עשה לעם ישראל?